איך זה לגור בפתח תקווה? על הכיפק. יש יותר טוב מפתח תקווה? כן, יש מלא. באנו, לא, באנו מפתח תקווה, נדבקנו פתח תקווה. את אוהבת את העיר? מאוד. מה הכי טוב בפתח תקווה? הכל. לא חסר לי כלום. איפה שטוב לך, אז הכל טוב לך. איפה שאתה מרגיש רע, זה גם הכל רע. איפה היית מעדיפה, מנהטן או פתח תקווה? פתח תקווה, הייתי הולכת למות ממנהטן, לא ידעתי את הדרך. אמסטרדם או פתח תקווה? אין, אמרתי לך פתח תקווה, ישראל, יש יותר טוב מישראל? אל תבלבל במוח את המדע. לונדון או פתח תקווה? אה? לונדון. אני אמרתי לך פתח תקווה. יש אבל יותר טוב מפתח תקווה. לא מעניין אותי. מה עם פראג, ללכת לטייל בפראג קצת? תשמע, אני טיילתי בפראג, נהניתי. יפה מאוד, נהניתי עם יובל וגל. ממש נהניתי. טיילנו, עשיתי חיים שם. מספיק. שבוע עמים וזהו, די, מה זה לא... לס וגאס או פתח תקווה? הארץ שלי, אין טובה, לס וגאס, הכל חרטה ברטה.